שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב באר שבע. חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו, ברשותך, לא נבזבז זמן ונתחיל מיד ברעיון. הטיל חתיכת פצצה דונלד טראמפ כשהוא מזמין את נתניהו ואת גנץ לבית הלבן להציג בפניהם בשלישי הקרוב בוושינגטון די-סי את תוכנית המאה, תוכנית השלום הכל כך כל כך מסקרנת של ממשל טראמפ. תראה, קודם כל הוא הטיל פצצה, אבל כולם מדברים אם גנץ צריך לנסוע או לא. אני חושב שביבי נתניהו לא צריך לנסוע, כי א', הוא מכיר את התוכנית. הוא מכיר את התוכנית. הוא כבר שנה דוחה אותה בגלל כתבי האישום שלו. וגם, מה יש לו לנסוע? יש עכשיו דיונים על חסינות ביום שלישי, ואנחנו לא נעכב או נעצור דיוני החסינות אפילו לא דקה אחת. ולכן שישאר פה, צריך אותו פה בישראל. הרבה שנים בשירות הדיפלומטי, יכול ראש ממשלה כמו בנימין נתניהו, עם קשר כל כך הדוק לממשל טראמפ, אתה יודע, הזמנה ככה שמייק פנס, סגן הנשיא, נותן לו בירושלים בימים האחרונים, הוא יכול להגיד אני נשאר בבית, או שזה בכלל בקשה שהיא לא הגיונית? תראה, הוא יכול להגיד אני לא בא. תשמע, בסך הכל יש פה דיוני חסינות, הוא ביקש חסינות. אנחנו עושים את מה שהוא ביקש. אנחנו מקיימים את הדיון הזה לאור הבקשה שלו, אחרי 8 חודשים שהוא שיקר, והוא אמר שהוא לא יבקש. אז בגלל זה, בנקודת הזמן הזאת, בוא, זה לא יעזור לו. אנחנו לא נדחה את הדיון הזה, ולא נעצור אותו, לא דקה ולא שעה לרגע. אנחנו נביא את זה לידי ביטוי, ולדעתי, אם אני הייתי במקומו, אני הייתי אומר, אדוני נשיא ארצות הברית, אני נתניהו לא יכול להגיע, כי אני קצת עסוק בענייני החסינות שלי. זה נשמע שאתם מסונכרנים לחלוטין עם כחול לבן. זה במידה רבה גם מה שבני גנץ יגיד הערב. א', אני לא יודע, אתם חושבים שאנחנו מסונכרנים? אני לא חושב. אני חושב שכחול לבן הם הרבה יותר נאיבים, הם פחות מבינים את נתניהו, אנחנו קצת יותר מבינים את נתניהו, יודעים קצת להילחם איתו יותר, העמדות שלנו ברורות, ואני לא יודע מה בני גנץ יגיע הערב, כי יכול להיות שאם יואב סגילוביץ' היה בא לפה, עם יעל גרמן, אולי היינו יודעים מה הם יגידו בערב, אבל אני באמת לא יודע. שמענו את התגובה של בנט ושקד לתוכנית טראמפ, תוכנית המאה. אנחנו שומעים בכלל במידה רבה תגובות, איך נאמר, אתה יודע, בין אוהדות מאוד לבין כאלו שממש אומרים, זו אחת ההצעות הכי טובות שישראל אי פעם קיבלה לתוכנית של טראמפ. עניינית, מה התגובה שלכם לתוכנית טראמפ? עניינית התגובה שלנו, כשאנחנו נקבל את התוכנית הזאת אחרי הבחירות, אנחנו נלמד אותה, נבין אותה, נסתכל על המפות, נבין מה נתניהו הבטיח לטראמפ שלא כתוב בתוכנית, ואז אנחנו נגיב. אבל העלית את בנט ואת שקד. תשמע, זה לא פחות מפאניקה. הם לא יודעים מה יש בתוכנית, וכבר בנט אמר, לא נחזיר אדמות לערבים, ושקד אמרה, לא נסכים למדינה פלסטינית. אני כבר מתאר לעצמי שסמוטריץ' עלה על אלי אקספרס כדי לקנות בגדים בצבע כתום לקראת ההפגנות שיהיו. אני אומר, מה קרה? ככה אתם רוצים להגן על ארץ ישראל? על ארץ ישראל מגינים עם עמוד שדרה, עם רצינות, עם תוכנית. פאניקה לא תעזור לארץ ישראל. אתה מדמיין מצב ששר הביטחון של מדינת ישראל, נפתלי בנט, לא יודע מה יש בתוכנית המאה של דונלד טראמפ שמוצגת ביום שלישי הקרוב? זה ייתכן בכלל? אין לו שום מושג. לא רק לא. חברי הקבינט לא יודעים, לא התקיים דיון אחד. היחידי שיודע זה נתניהו, והשגריר שלנו בוושינגטון, ומאיר שבת ראש המל"ל, וכל השאר, הוא לא מרגיש מחויב בכלל לספר להם. אני גם לא בטוח ששר החוץ יודע. ולכן, אני אומר את הדבר הבא. א', כשאנחנו שאלו אותנו על העניין, כמו שאני אומר לך, אי אפשר להגיב על תוכנית שלא ראינו אותה. בסדר, ביום שלישי הקרוב נראה אותה. אני לא בטוח שביום שלישי הקרוב, בוא נחכה. ביום שלישי הקרוב אנחנו נראה אותה אם נתניהו יקבל את מה שהוא רוצה, וזה לעצור את דיוני החסינות. מאחר ואנחנו לא רוצים לעצור את דיוני החסינות, ולא ניתן לזה להתעכב, אז יכול להיות שזה יידחה. בוא נמתין. אומר אביגדור ליברמן, בתגובה מאוד ברורה ומהירה, הוא אומר, את כל הדבר הזה היה צריך לדחות לשלישי למרץ, אחרי הבחירות, אבל בנקודת הזמן הנוכחית, זה לא נדחה, זה קורה. עד כמה האמריקאים התגייסו פה
לעזור לבנימין נתניהו בבחירות 2020? תראה, זה מאוד מחשיד מה שקרה שם. זה מאוד מחשיד מה שקורה. זה בכלל מחשיד. אבל אני חושב שהידידות שלנו עם אמריקה היא מעבר לנתניהו, ואני לא רוצה להגיד משהו שיפגע בידידות הזאת, כי אני חושב שיש חיים גם אחרי השני למרץ. בוא נמתין לשני למרץ, יפרסמו את התוכנית, נלמד אותה בצורה רצינית, ואז נרוץ על זה. אני לא חושב שפעם שמעתי אותך כל כך דיפלומט. אתה יודע, הייתי במשרד החוץ פעם. לא, כי נזכיר, זאת גם למרות שנת... למרות שבזמן הקרוב, אני מצטער על זה שהייתי במשרד החוץ, לאור הדברים שאני רואה לאחרונה מבחינה פרוטוקולית. אני רוצה להזכיר, חבר הכנסת אבידר, זו גם שנת בחירות לדונלד טראמפ. וגם דונלד טראמפ נמצא בהליך של אימפיצ'מנט, של הדחה, שהוא הליך שונה, אך דומה במידה מסוימת בסכנה הפוליטית שצפויה לו כמו נתניהו. יכול להיות ששני מנהיגים עוזרים פה אחד לשני. עוזרים פה, מתגייסים פה אחד לשני. האם נקרא לזה הסקפטיות שלי במקומה? הנה עוד דיפלומט, אני אגיד לך ככה. אני חושב שמאוד חשוב ששום מדינה ושום ממשל לא יתערב במערכת בחירות של מדינה אחרת. אסור להם להתערב אצלנו, אסור לנו להתערב אצלם. הדבר הזה צריך להוציא את הפוליטיקה ואת הבחירות. האמריקנים מתערבים בבחירות בארצות הברית בנקודת הזמן הנוכחית. אני לא אשבר. חשוב מאוד שאף אחד לא יתערב במערכת הבחירות של השני. אתם מאוד ביקורתיים כלפי נתניהו, וכולם נמצאים בקמפיין, אבל אתה יודע, לפעמים נדמה שיש גם דברים שהם מעבר לקמפיין. לפעמים נדמה שיש דברים שהם בליבת הישראליות והערבות ההדדית. אפשר לא לפרגן לנתניהו אחרי שהוא עומד שם לצידו של ולדימיר פוטין ולצידה של יפה יששכר, אמא של נעמה יששכר, ואומר נשיא רוסיה, יהיה בסדר ואנחנו כבר שומעים שנעמה בדרך הביתה. אפשר לא לפרגן לנתניהו על זה? מעולם לא ראיתי מנהיג ישראלי שביזה את ערך הממלכתיות בצורה הזאת. להכניס את אמא של נעמה יששכר לצילום ממלכתי עם נשיא רוסיה, זה לא פחות מלהפוך את מדינת ישראל לשכונה. אני חושב שאם הוא כבר הלך ככה בצורה הזאת, היה חסר לי משהו. למה שלא יעשה מעשה גדי יברקן ויקבל את פוטין וינשק לו גם את הרגליים? הרי אפשר היה לקבל את החזרה של נעמה בלי לבזות, אבל כל מה שהוא היה צריך, הוא היה צריך את זה לצילום הבחירות. זה צילום ממלכתי, יש פרוטוקול, ריבונו של עולם. אנחנו לא מדינה קקמייקה מאיזשהו מקום, אתה יודע מה? גם מדינות עולם שלישי, יש להם פרוטוקול, לא מתבזים בצורה כזאת. אתה יודע, אני התביישתי גם בשביל פוטין. להעמיד את פוטין, נשיא אחת המדינות הגדולות והחשובות בעולם, להעמיד את אמא של מישהי ברצינות. הפכנו מממלכתיות לשכונה ברמה הכי נמוכה שיכולה להיות. במבחן התוצאה הוא מביא אותה הביתה. הוא היה מביא אותה גם בלי צילומי בחירות, גם בלי להתבזות, גם בלי להעמיד אותה בתמונה ממלכתית. מה? אתה חושב שפוטין הסכים שנעמה תשתחרר בגלל שאימא שלה עמדה איתו בצילום? הוא התבייש בסיפור הזה. אתה יודע, לא ניכנס כרגע לנסיבות שהביאו את נעמה יששכר לכלא הרוסי. רב הנסתר על הנגלה, לא ברור כל כך מה היה שם באמת, אבל אתה יודע, שמעתי את הביקורת הציבורית. יש לנו שתי גופות בעזה, יש שני ישראלים בעזה, ונדמה שמשהו שם איבד קצת פרופורציות בסיפור הזה של נעמה יששכר. תראה, אני לא רוצה להגיד שום דבר, קודם כל שתחזור הביתה. אחרי שתחזור הביתה, אני מבטיח לך, תזמין אותי עוד פעם ואני אגיד את מה שצריך להגיד, ויש לי מה להגיד, אבל לקחת... מה בדיוק מונע ממך? זאת אומרת, מה? כי
תראה, אני... אלי אבידר, תגיד. אני מדבר כמו אבא, ויש לי ילדה בגיל שלה, יש לי ילדים בגיל שלה, וקודם כל שתחזור הביתה. הדבר החשוב, הבת שלך לא נתפסה עם גרמים של סמים ברוסיה. בסדר גמור, אני לא אגיב עד שהיא לא תחזור הביתה, אבל אני כן רוצה לדבר על הגופות שנמצאות בעזה. אחד הדברים העצובים ביותר זה שכשאתה מסתכל על משפחת גולדין ושאול, אתה רואה משפחות שהן שונות מההתנהגות שאנחנו התרגלנו להן בעבר. כי בעבר הייתה איזושהי מחאה ציבורית להחזיר אותם בכל מחיר, והיו קמפיינים והפגנות וכו'. ומשפחת גולדין בסך הכל אומרת, לא מחזירים את הילדים שלנו הביתה, אל תיתנו להם את הכל. אל תחזירו להם גופות. נתניהו מחזיר גופות. בנט אמר אסור להחזיר גופות. נהיה שר ביטחון, שכח הכל. נפגשו איתו אחרי שהוא נהיה שר ביטחון. דוקטור גולדין הוא בן אדם, איש אציל, אציל רוח, אציל נפש, באמת איש יקר. ושאלו אותו, נפגשת עם בנט, נו ומה קרה? אז הוא אמר, זה היה מביך, בנט הביך את עצמו, אני במבוכה בשבילו. אז אני חושב שאחד הדברים שאנחנו לא מבינים, וזה במזרח התיכון, רק היהודים נותנים דברים בחינם. יש לנו כל מיני תפיסות כאלה, מחוות, רצון טוב, ואני יכול לספר לך הרבה מאוד דברים על קטר, מניסיון שלי, כשהייתי ראש הנציגות בקטר, על העניין הזה של מחוות ולא מחוות, כן? אבל אתה רוצה לקבל משהו? במזרח התיכון לא תקבל שום דבר בחינם. הצד השני צריך לרצות לתת משהו. אחרת, אל תיתן לו. לא, אבל לא מקבלים פה שום דבר בחינם. אבל נתניהו מקבל לפני בחירות מועד א' את גופתו של זכריה באומל, והוא יקבל ככל הנראה לפני בחירות מועד ג' את נעמה יששכר בריאה ושלמה. ואתה אומר לעצמך, האם יש פה מהלכים שהם בליבת, שוב, בליבת הערבות ההדדית היהודית והישראלית, שמגויסים פה לקמפיין פוליטי, או שאנחנו חושדים בקשרים? תראה, אני לא חושד ברצון של נתניהו היה להחזיר את באומל, אני גם לא חושד ברצון הכנה שלו להחזיר את נעמה יששכר. נזכיר, בשתי הפעמים מי שמספק את הסחורה זה פוטין. הייתה גם פעם שלישית, לא רק אצל פוטין. אני גם לא חושד בנתניהו שבאמת רצה להחזיר את גלעד שליט. יש כאלה שאומרים, למה הוא החזיר אותה? את גלעד שליט דווקא בזמן המחאה החברתית, כשהרחובות בערו, והוא הצליח להשתיק את המחאה בצורה הזאת. תראה, אתה יכול לחשוד בנתניהו שיש לו מוטיבציית יתר בתקופות שזה משרת אותו, אבל הנקודה החשובה זה שהוא עבר כבר הרבה מאוד גבולות. זה כבר, באנגלית אומרים, it's not done. זה כבר מעבר לבושה. תבין, להעמיד אותה, שתבין, אני הסתכלתי על הטקס, על הכניסה של פוטין, ועכשיו, בגלל שהייתי במשרד החוץ, אז אני בדרך כלל לא אוהב להסתכל על הדברים האלה, כי אני רואה פדיחות שבתור דיפלומט הייתי מתאבד, כן? ואני מזיע כולי בגוף, ואני מסתכל, ואני רואה שרצו להעמיד את יפה יששכר ליד פוטין, והוא אמר לא. אתה מבין? כלומר, לקחנו את הקומדיה דלארטה הזאת לרמות בלתי נתפסות. זה פשוט מדע האבסורד. וכל זה מה הוא עושה? יש איזו תפיסה שהוא כל הזמן מספר, כלומר, לא יודע אם החבר'ה כאן שמים לב לזה, אבל הוא כל הזמן שדר את זה. אני דואג לכם. מי ידאג לכם? אני כל החיים דואג לכם. אני דואג לכם, אני דואג... תקשיב לי, אם ככה אתה דואג לנו, אם אני תושב והעוטף, תפסיק לדאוג לי, תעשה טובה. תשחרר, צא לחופש. אני כבר לא ישן 16 שנים בעוטף. הילדים שלי עושים צרכים במיטה. 50% מהילדים שמתגייסים מהעוטף, יש להם חרדות. תעשה לי טובה, אני לא רוצה דאגה כזאת. אני אסתדר בלעדיך. אלי אבידר, עד כמה מתעסקים פה גם עם האינטרסים הצבאיים מדיניים, גיאופוליטיים של מדינת ישראל? מפני שברור לחלוטין שזה לא רק נכס זה או אחר, נכס מריבה זה או אחר בירושלים. האם כדי להחזיר את אותה צעירה, אנחנו גם... אתה יודע, יקשרו לנו קצת הידיים בפעילות מעל סוריה, יקשרו לנו את הידיים בפעילות מעל לבנון, בפעילות זו או אחרת שמיוחסת לישראל בעיראק, ודי ברור מי נהיה פה בעל הבית, והוא יושב בקרמלין. אתה צריך להבין
התרבות הרוסית היא תרבות של כבוד. זה תרבות של ריספקט. עכשיו, כדי לשחרר את נמאי ססחר, קודם כל אסור היה לדבר על זה בכלל. זה צריך להתבצע בשקט, ולאחר שמגיעים לסיכום, מסכמים גם מי אומר מה ואיך משחררים אותה. אנחנו פה השפלנו מדינה, השפלנו ממלכתיות, והדבר הזה הוא לא תקין. ולעצם השאלה שלי? אם תחזור אליה. את כמה אינטרסים הצבאיים מדיניים שלנו... ייפגעו כמובן. בסוריה. ייפגעו. בלבנון, כי אנחנו יודעים שהמעורבות הרוסית שם הולכת ומתעצמת, אנחנו יודעים שהרוסים מאוד רגישים לפגיעה בכל חייל לובש מדים, אנחנו מבינים היטב שהחופש שהיה לחיל האוויר במרחב האווירי במזרח התיכון, הוא ככל הנראה כבר לא יהיה אותו הדבר. אני לא יודע כמה זה קשור, ואני לא מצוי בליבת הדיונים שמראים בדיוק כמה אנחנו חופשיים וכמה אנחנו לא חופשיים, אבל כאשר... זאת אומרת, האינטרסים שלנו נפגעו. תראה משהו. אנשים נורא נעלבים ממה שאני אומר, אני פשוט מנסה תמיד להסביר לציבור הישראלי את עולם המושגים שהוא לא כל כך מבין, כי הוא כל הזמן נמצא תחת התקפה של הפרופגנדה של התעמולה של נתניהו. אז אני רוצה להסביר משהו. אם אתה הופך את עצמך לשטיח רצפה, אל תתפלא שכל השכונה באה לנגב בת הרגליים. כלומר, אתה רוצה... וביבי היום הוא שטיח הרצפה של רוצה, פוטין. לא, אתה רוצה... ביבי הפך את ישראל לשטיח הרצפה לא, של לא רוסיה. לא חושב, אני רוצה להגיד דבר כזה. אתה רוצה שיכבדו אותך? קודם כל תכבד את עצמך, ריבונו של עולם. עזוב בחירות, אז מה, אז תהיה עוד 4 שנים, פחות 4 שנים. אתה רוצה להיכנס להיסטוריה כמי שהפך את עצמו לבדיחה? זה הלגאסי שלך? זה המורשת שאתה משאיר אחריך? אנחנו קודם כל צריכים, אם אנחנו רוצים שמישהו יכבד אותנו, אנחנו צריכים לכבד את עצמנו. ואם אנחנו לא נכבד את עצמנו, אין איש בשכונה הזאת שיכבד אותנו. אלי אבידר, בוא נדבר קצת פוליטיקה. המצב שלכם בסקרים נשאר סטטי, 8 מנדטים, שזה ההישג שלכם, העלייה בתוצאות המנדטים, בבחירות ספטמבר האחרון. בימינה הולכים לכם על הראש. נפתלי בנט, איילת שקד, סמוטריץ', הרב רפי פרץ, הם ממש ממש, אתה יודע, עם כל הלב בקמפיין נגדכם, והם נוגעים במשהו שהרבה אנשים שואלים. הם אומרים, תשמעו, אביגדור ליברמן 20 שנה בפוליטיקה, ישראל ביתנו היא שחקנית מאוד מאוד מרכזית בפוליטיקה הישראלית שנים ארוכות, תראו הישגים, תראו משהו שעשיתם, תראו חקיקה, תראו משהו שקידמתם, שיצרתם. והם נותנים את הרשימות, הישגים של הילד שקד במשרד המשפטים, משרות המשפטים המשפיעות ביותר. מה היא עשתה? היא מינתה שופטי עליון שמרנים על הראש של, נקרא לזה, המסורתיות של רחביה. ואם זה כזה טוב, אז למה מתלוננים על בית המשפט? היא הרי שינתה את בית המשפט, אז הוא הפך להיות ימני, נכון? אז למה הימין כועס? דברים קורים עם הזמן, והיא מינתה ושינתה... את מה? את מערכת בתי המשפט, וראינו איך, גם... איך, לא. עוד רגע. אנחנו צריכים להסביר להם. מה זה שינתה את מערכת המשפט? כשהיא ממנה את השופט שטיין לשופט עליון, כנגד התנגדות מוחלטת, שמה שם שופט שמרן, כשהיא אומרת, אנחנו נסתכל אחרת על הדרך שבה ממנים שופטים במדינת ישראל, ושופטי עליון זה לשנים ארוכות, זה אומנם לא לכל החיים, כמו בסופרים קורט האמריקני. אז יש שניים כאלה, היא מינתה שניים כאלה. אז כל הסיפור שלה על שניים, מתוך כמה? ושנייה, תן לי להמשיך. אוקיי, יש הישגים, אני פשוט מתעלף מההישגים האלה. הם נוגעים לכם בבטן הרכה, אלי. הם לא. אני אגיד לך למה. בוא אני אגיד לך למה. תראה, יש לנו תקלה במפלגה. יש לנו תקלה במפלגה. ולתקלה הזאת קוראים סגנון המפלגה. הסגנון שלנו, שאנחנו לא מדברים על מה שעשינו. ליברמן בתור שר תחבורה הפריט את אלעל.
בתור שר תשתיות, יצר את כל המרכזים להתפלת מים במדינת ישראל. לפני שהוא היה שר התשתיות, כולם דיברו שאין מים לשתות. אתה זוכר את ישראל מתייבשת? עם השחקניות, עם האור המתקלף? הוא עשה את זה, יש תחנות התפלה. בתור שר ביטחון, הוא לקח חיילים בודדים, ואמר, אנחנו משלמים לחייל בודד שכר דירה, מה קורה שנה אחרי שהוא משתחרר? הוא לא חייל בודד. אנחנו ניתן לו עוד שנה. זה לא מעט, אבל זה לא הישג של שר ביטחון במדינת ישראל. תן לי להמשיך. להגיד, הייתי שר ביטחון ודאגתי לחיילים בודדים. תן לי להמשיך, אתה ביקשת, אני אענה. הוא לקח את הצפון ואמר, תושבי הצפון הם לא אנשים שאני רוצה לשכוח מהם, ולכן עשה את התוכנית למיגון הצפון. שעד היום לא התבצע. למה היא לא התבצעה? כי ביום שהוא יצא, מה עשה נתניהו? הוא וכחלון סגרו את התקציב. אם יהיה עכשיו מאבק עם החיזבאללה בצפון, כל תושבי הצפון, כל מי שיפגע, זה על הראש של נתניהו וכחלון. הוא היה שר ביטחון. הוא אמר את... הוא שם את זה. עכשיו, בוא קח עוד דבר. הוא בא ואמר, צריך להקים חיל טילים. אמרו, מה פתאום? עכשיו הוא אומר, תקשיבו, למה כשאנחנו צריכים להפציץ במקומות רחוקים, והוא לא אמר איפה, אבל בוא נגיד, אזורים כמו איראן, עיראק, למה צריך לשלוח מטוסים כל הזמן? למה צריך לסכן את הטייסים שלנו שיגיעו לשם? למה אי אפשר בטיל להגיע? הרי ממילא יודעים שזה אנחנו. כן, היכולת הטילית של ישראל היא לא נגזרת של אביגדור ליברמן, העובדה אולי שיש שם לחיל. העובדה היא שהוא הקים... 20 שנה בפוליטיקה, ישראל ביתנו על שלל שריה, אביגדור ליברמן, סטס מיסז'ניקוב. אפשר להמשיך? ועוד ועוד ועוד. אפשר להמשיך? זאת רשימת הישגים. אפשר להמשיך? בבקשה. מצוין. הוא נתן חופש פעולה לצבא בפעילויות, וזה אומרים לי אנשים מתוך המערכת. נתן חופש פעולה יוצא מגדר הרגיל. לא שיגע את הדרג המקצועי, נתן לו לעבוד, נתן לו להוציא מבצעים. עכשיו, הוא לקח את העולים שהגיעו מחבר המדינות, והפך אותם לאזרחים באותה רמה כמו אזרחים אחרים. וזה הוכיח את עצמו. העולים שהגיעו מחבר המדינות, לא רק שהשתלבו, הם גם תורמים לחברה הישראלית. אלי אבידר, עכשיו, זה נשמע כמו רשימת הישגים של מפלגה ב-20 שנה? יש עוד הרבה יותר, ובוא אני אתן לך יותר מזה. אבל... למה לדבר שעה על ההישגים שלנו? בוא נדבר רגע על בנט. שר מוצלח, נכון? מדהים. מוקדם לקבוע. מה זה? היה שר כלכלה, אני הייתי מנכ״ל מכון היהלומים, הייתי בענף היהלומים. אתה יודע מה הוא עשה בתור שר כלכלה? הוא שינה את שם המשרד. ממשרד התמ"ת למשרד הכלכלה. למה? כי זה נראה יותר חשוב. הוא לא עשה שום דבר במשרד הכלכלה. אתה יודע מה הוא עשה? ליברמן מצא שם לחיל, חיל הטילים, הוא שינה את השם של משרד הכלכלה. שנייה, אתה יודע מה הוא עשה בתור שר הדתות? הוא מינה את יצחק יוסף. כל הכבוד לו. מינה רב ראשי, עם מה שהוא אמר לאחרונה, וחבל לחזור על השטויות האלה, זה מה שהוא עשה. אתה יודע מה הוא עשה בתור שר דתות? הוא הקים את המנהלת לזהות יהודית. אתה יודע מה זה אומר? זאת אומרת שמשפחות דתיות שמזמינות משפחה חילונית, כמוך וכמוני, לשבת, הוא משלם להם כסף. זה מה שהוא עשה בתור שר דתות. עכשיו, מה הוא עשה בתור שר חינוך? תגיד, אכל לנו את הראש עם ההישגיות בלימודים עד שבאו מבחני פיזה והראו שאנחנו, מה זה אחורה? לא מתקרבים בכלל. עכשיו, בתור שר ביטחון... תקשיב, הייתה לו תוכלית לכל דבר. הוא אמר שצריך לטפל בעזה באפקט. תראה איך הוא עשה את התנועה הזאת? הוא עשה כמו מכסחת דשא להיכנס לעזה. איזה מכסחת דשא? נכנס יומיים, הוא כבר חתום על ההסדרה עם החמאס. בתקופה שלו מעבירים דולרים. בתקופה שלו אנחנו חוטפים טילים, הוא לא אומר כלום. מילה הוא לא אומר. זו מפלגה שאתה בכלל שם אותם בקטגוריה אחת, עם מפלגה כמו שלנו? הרי מה? אם ליברמן ואם ישראל ביתנו מאז 99 לא היו מכניסים את העלייה שהגיעה לתוך ליבת העשייה של הכלכלה, של התרבות, של האקדמיה, לאן היינו מגיעים? אבל הקרב ביניכם ובין ימינה
אין קרב. הוא קרב על אלקטורט, מפני שברור לחלוטין ש... לא תוקפים אחד את השני אם אין מצביעים באמצע. בוא תקשיב, אתה יודע על מה הם תוקפים אותנו? והם לא צריכים לענות. אתה יודע על מה הם תוקפים אותנו? הם לא צריכים לענות על עוד פרשה במשטרה ועוד פרשה במשטרה, על שר שמצא את עצמו מאחורי סורג ובריח כמו סטס מסז'ניקוב. יכול להיות, יכול להיות, שאתם חלק, אתם חלק, אלי אבידר, אני אשלים את השאלה שלי, יכול להיות שאתם חלק מישראל ביתנו 2.0, אתה, חבר הכנסת המצטיין עודד פורר, חברים נוספים, אבל לישראל ביתנו יש בעיה בעבר בבחירת אנשים. בוא, אני לא מדבר על ההיסטוריה, אני רק רוצה לדעת את הדבר הבא. ימינה באמת תוקפים אותנו, כי הם רוצים לקבל מצביעים ליברליים ימנים. איך תצביע מצביעים ליברליים שיש לך את סמוטריץ' עם מצד הבהמות ואת רפי פרץ שרוצה לעשות טיפולי המרה ורוצה לפתוח בתי ספר, דרך אגב בתי ספר לנבואה, זה נראה לי מדליק, אני רוצה להיות חבר בבית ספר הזה, תראה לך אני הופך להיות נביא, זה תענוג. עכשיו, סמוטריץ' שרוצה להחזיר אותנו לימי דוד המלך, אני חושב שמגיע לו כל הכבוד כי הוא הצליח. אני לפעמים נוסע באיילון שעה וחצי, עם עגלה וסוס בימי דוד המלך הייתי נוסע יותר מהר. כביש 6 ביום חמישי, אתה רוצה להגיע לצפון, תצא בשעה 1 בבוקר של יום רביעי. אתה מגיע, תאמין לי, עם חמור אתה מגיע יותר מהר. אתה תוקף אותם במילים קשות. לא תשבו איתם בממשלה ביחד עם רפי פרץ שאמר, אני עצמי הייתי מעורב בטיפולי המרה להומוסקסואלים. לא תשב איתם ביחד בקואליציה? תראה משהו. אחת הטעויות שעושים לפני בחירות, שאומרים עם מי נשב, עם מי לא נשב, אני אגיד לך מה אני רוצה לעשות. אנחנו כרגע נלחמים על כל קול כדי להתחזק, ואנחנו מקווים שכל אותם אנשים שמוחאים לנו כפיים, וכשאני הולך במולים רוצים להצטלם איתי סלפי, ואני אומר להם, חבר'ה, בבקשה, תפסיקו לתת לי מחמאות, תפסיקו לחבק אותי, תפסיקו להגיד שאני בסדר, תצביעו. אתה אומר, מחמיאים לי, מצביעים כחול לבן. בדיוק ככה. כלומר, זה משגע אותי. אנחנו שנינו היינו ביום הדמוקרטיה במרכז הבינתחומי, ניגשים אליי אנשים מבוגרים אחרי הרצאה, וניגשת לי איזה אחת שבאמת נראית כמו אמא שלי, ורציתי לחבק אותה ולתת לה חיבוק ענק. היא שמה לי את היד ואומרת לי, אלי, תעזור לו. עכשיו, אני כבר יודע למי היא מתכוונת. היא מתכוונת לבני גנץ. אז אני אומר לה, למה את רוצה שאני אעזור לו? תצביעי לי. היא אומרת, לא, הוא צריך עזרה, הוא לא יודע להתמודד עם נתניהו, אתם יודעים. עכשיו, אני אומר, חבר'ה, תפסיקו. לא, אבל יש פה בעיה פוליטית, אלי אבידר, מפני שהם מחבבים אתכם, אבל בסוף את הכל הם נותנים לבני גנץ, מפני שהוא נתפס ביניהם הרבה יותר ראש ממשלה מאביגדור ליברמן. בוא תראה, אם אנחנו לא היינו עוצרים אחרי הכנסת ה-20, 5 מנדטים שהציעו לנו את השמיים, הייתה פה ממשלת הלכה. כשקיבלנו 8 מנדטים, אנחנו לא היינו מתעקשים על ממשלת אחדות, הייתה פה ממשלת הלכה. אם אנחנו לא היינו שמים אמברקס, עכשיו, בימים האלה, נתניהו היה מקבל חסינות. זה מה שעניין אותו. חסינות. אם אנחנו לא היינו שמים את האמברקס, הוא היה מקבל חסינות. עכשיו, זה יפה. שהחבר'ה בכחול לבן, אחרי שאנחנו אומרים, אנחנו לא נפסיק את תהליך החסינות, החבר'ה בכחול לבן מיישרים את הגב, יוצאים לתקשורת ואומרים בקול כזה מלא חשיבות, אנחנו לא ניתן לנתניהו חסינות. משמע, כל הכבוד. אלי אבידר, ישראל ביתנו וכחול לבן, אתם מה שמכונה בלוק טכני. טעות. מי שמצביע לנו זה בעיקר אנשי ימין, זה בעיקר אנשים שלא מסוגלים לראות את מה שנתניהו. ובוגי, יועז הנדל וצביקה האוזר הם לא אנשי ימין, הם עוד יותר ימין מכם. אני חושב שהם... טוב, למה, אתה לא אוהב שאני פוגע בהם, אני זוכר מהפעמים הקודמות, אתה אומר לי אל תעליב וזה... אני בחיי שלי לא אמרתי למרואיין שלי אל תעליב, נהפוך הוא, אני מעודד את זה. ניסיתי לפרגן לך. אבל צריך, אבל אתה יודע, הגנת אמת דיברתי. תראה משהו, תמיד ליברמן אומר שבין כתף ימין שלו לקיר אי אפשר להכניס נייר A4. ואנחנו, אפשר, כל אחד אומר שהוא ימין, ימין, גם יאיר לפיד אמר, אנחנו תנועה לאומית, אנחנו ימין, בסדר, עזוב, הכל בסדר.
אנחנו לא ימין, אנחנו ימין הרבה יותר מורכב. אנחנו ימין ליברלי. אנחנו ימין שחושב שזה בסדר שיש בני ברק, זה בסדר שיש 100 שערים, אבל אל תבנה אותם פה בבאר שבע. ואל תבנה לי בני ברק באשדוד. על זה כחול לבן יחתמו מיד. כן, כן, לא יחתמו מיד. אותך. מה מבדיל אותך מכחול לבן? אני אסביר לך מה מבדיל. שאלף, כחול לבן זה סופ... כולם אומרים שזה סופרמרקט של דעות. זה לא סופרמרקט, זה מקלה. במקרה הטוב בארבע סופרנוס, שכל אחד שר בלי תווים. אוקיי, במקרה הגרוע, זה משהו, בואו תבחרו בי, כי אני נראה בסדר ואני בסדר. והם באמת נראים בסדר, דרך אגב. מאז שהחבר'ה האלה בכחול לבן, אני עשיתי דיאטה, למה זה לא לעניין? כולם שם דוגמנים. אבל הסיפור העניין זה לא דוגמנות. אנחנו, לא רק ליברל, אנחנו גם מוכנים לוותר על כל מה שמציעים לנו. הרי תקווין, עם חמישה מנדטים, חמישה חברי כנסת, נתניהו, הוא לא רק הציע לפוטין הכל. אתה יודע מה הוא הציע לנו? הוא הציע לנו שר ביטחון, הוא הציע לנו שר קליטה, הוא הציע לנו תפקיד שר נוסף, הוא הציע לנו יושבת ראש ועדה, תפנים, והחמישי לא נשאר לבד, כי הוא סגן יושב ראש הכנסת, כי כל מפלגה יש. ואמרנו לא. עכשיו, בתור שמונה ח"כים, אתה יודע מה עשו לנו בתור שמונה ח"כים? אתה יודע שאנחנו לא, אתה יודע, במזנון של הכנסת, לפעמים נכנסים כל מיני פעילים פוליטיים. אתה יודע איזה הצעות קיבלנו? אני יום אחד אוכל, ופשוט בא אליי איזה ראש מחנה בליכוד, שאני מכיר אותו, אני חושב שזה היה מאזור חולון, ומתיישב, אומר לי, תגיד לי, לא חבל, אתה, אני רואה אותך, הוא מתחיל לעשות לי דמיון מודרך, הוא מספר לי מה, הוא אומר לי, אני רואה אותך שר חוץ, אני רואה אותך נוסע בוושינגטון, בבית הלבן, אמרתי לו, ואני רואה אותך קם ויוצא מפה לפני שאני זורק אותך. אל תשגע אותי. אנחנו לא למכירה. אבל אתם כן יכולים לקבוע את זהות ראש הממשלה הבא. ובתקו הזה, אתם יכולים להיות שובר הקרח או שובר השוויון. ואתם יכולים ברגע אחד להגיד, בני גנץ הוא ראש הממשלה הבא, כי ברור לחלוטין שאת כל הגשרים לא שרפתם עם הליכוד, אבל שרפתם עם נתניהו, וגם ברור שהליכוד לא מדיח את נתניהו, הוא עכשיו בדיוק קיבל אמון מחודש אחרי שהוא מביס את גדעון סער, ובנקודת הזמן הנוכחית, אלי אבידר, בנימין נתניהו, לא הולך לשום מקום. אבל אתה חושב שנתניהו יש לו איזה מוצא שהוא לא משנה את הדעות? נתניהו זה נדיה קומנצ'י, הוא יודע לעשות פליפ פלאפ. הוא לקח את גדי יבר כאן, שהוא קילל אותו לפני שבועיים, ואמר, גדי ידידי, הוא רב עם ליברמן אז, והוא רצה שאנחנו ניכנס עם חמישה מנדטים, יכניס אותו להיות שר ביטחון. הוא אמר, מה זה אביגדור השנים של... אני יכול להגיד לך גם מה הוא יגיד. האיש אין לו... פוליטיקאי טוב. מה? האיש פוליטיקאי טוב. אני לא חושב שזה טוב. אני חושב שאנחנו צריכים, מגיע לנו במדינה הזאת, פוליטיקה יותר ישרה. משמע, אתם אומרים, בני גנץ הוא האיש. לא, אנחנו אומרים... כי מהרגע שאתם לא אומרים... רגע, תן להגיד. זה לא אפס ואחד. אנחנו לא... מה, יהיו בחירות רביעיות? לא יהיו בחירות רביעיות, אל תהיה מוטרד. שמע, שמעתי את אביגדור ליברמן אומר שלא יהיו בחירות שלישיות. נכון, נכון, נכון. ועשינו את הכל כדי שלא יהיו בחירות שלישיות. ואתה מוזמן, כשכחול לבן יחזרו להתראיין, שאל אותם למה הם יתעסקו בשטויות, במי יהיה ראשון ברוטציה, כמו ילדים קטנים. אנחנו לא מאמינים לנתניהו שהוא יעמוד בסיכומים. ברצינות? מה, אתה ילד? מה, זה גן ילדים פה? אני לא מאמין לו? ברור שאי אפשר להאמין לו, אבל התפקיד שלך בתור פוליטיקאי זה להיכנס ולגרום לו לקיים את ההחלטה. אם אתה לא מאמין לו ואתה לא מאמין בעצמך, מה אתה עושה בפוליטיקה בכלל? אתה בני גנץ שלא לקח את הרוטציה והפך להיות ראש ממשלה. איזה שאלה? נתניהו עכשיו חצי שנה מאז שהוא לא לקח את הרוטציה, נתניהו ראש ממשלה. מה הרווחתם ריבונו של עולם? עוד שני מנדטים בבחירות? זה מה שעניין אתכם? מה, אתה ילד? עכשיו, קח את הליכוד. הליכוד, אפשר להעריך את זה, אני מאוד לא מעריך את זה, עוד נתניהו עניין דבר אחד, חסינות. לא עניין אותו שיהיה עכשיו עוד שבע בחירות, למה? כי הוא ממשיך להיות ראש ממשלה. עכשיו, אני אומר לך שלא יהיו בחירות רביעיות, אתה יודע למה? כי א', הוא יחלש. כי המצביעים של הליכוד זה כמו שאתה הולך לרופא שיניים, והוא מזריק לך זריקה נגד כאבים לפני שהוא עושה לך את העקירה, אבל כל שעה הסם הזה עובר לאט לאט.
והחבר'ה שמצביעים ליכוד הם תחת כישוף. ולאט לאט אנשים עוזבים אותו, וכשאתה מסתכל על מערכות הבחירות, אתה רואה שהוא נחלש. אז עכשיו, יש את הביביסטים שהם, אתה לא תשכנע אותם. ואני רק אומר להם, אני יודע שאני לא אשכנע אתכם, אחרי הבחירות אני אהיה פה כדי לחבק אתכם. עכשיו, תשמע, זה הערצה עיוורת, ויש לנו בהיסטוריה... לא, אבל הם תנועה דמוקרטית, והם עשו בחירות, והוא מנצח את גדעון סער, אז אני אומר לך... ומכה אותו שוק על ירך, ומקבל את האמון. אז מה אני אומר? אני אומר, אתה מסתכל בהיסטוריה היהודית, אתה מסתכל אחד כמו שבתאי צבי, משיח השקר? אלי אבידר. תקשיב רגע. מה שאתה אומר, מה שאתה אומר, אפרופו היסטוריה יהודית, אבל משיח השקר... אנחנו מחכים לראות מי ימות, הפריץ או הכלב. לא, לא, לא. ואתה אומר, אנחנו רוצים מערכת בחירות, והוא יחלש, והוא יחלש. בינתיים הוא ראש ממשלה מכהן. תקשיב רגע, אנחנו לא רוצים עוד מערכת בחירות, אנחנו לא רצינו מערכת בחירות שנייה ב-2019. האיש גרר אותנו עד הרגע האחרון, היה בטוח שהוא מכניס את אבי גבאי, ואבי גבאי עשה לו הברזה ברגע האחרון, והוא נתקע. תראה כמה זמן עבר, מאז אבי גבאי הוא כבר מנכ״ל סלקום. מתי אביגדור ליברמן ינצל את הוואקום המנהיגותי המאוד משמעותי שיש פה, ויגיד, אתם יודעים, 8 מנדטים, 9 מנדטים, 10, אתם ודאי מקווים ליותר, אתם מתפללים שלא יהיה פחות, אני רוצה. אנחנו מתפללים דרך אגב. אני רוצה להיות, אתה יודע, אבל מה ההבדל? אני רוצה להיות פה ראש ממשלה, מתי הנקודה הזו? אתה יודע, אבל רק לגבי התפילה, אנחנו מתפללים לאלוהים, אנחנו בבעיה עם מפלגות שבטוחות שאלוהים מדבר איתם. אנחנו רק מדברים עם אלוהים. אבל אני אגיד לך משהו, א', זו שאלה שצריך להפנות לציבור. וכאשר העלו את השאלות האלה כמה פעמים, הוא אמר, מי שלא משיג 22 מנדטים לפחות, לא ראוי שבכלל יראה את עצמו כמועמד להרכבת ממשלה. וזה יפה. יש לך מפלגות אחרות, כמו אמיר פרץ, שהיה בטוח שהוא מביא 300 מנדטים, רק הוא שכח שיש רק 120 בכנסת. קיבל בסוף 6. בסדר. אז זה עניין של טיפוסים. ליברמן הוא איש רציני, והוא אומר, אם אין לי תמיכה ציבורית של 22 מנדטים, אין בכלל מה לדבר על זה, כי זה לא רציני. ולכן, מתי, מאיפה אני יודע מתי? אנחנו עוברים, אנחנו היחידים שעומדים במילה שלנו, כחול לבן משנים את העמדות שלהם. גבי אשכנזי כבר אומר, אנחנו לא נחרים אף אחד, אנחנו נדבר. בפעם הקודמת, תקשיב, 5 מנדטים במערכת... גם אתה לא הסכמת להגיד פה שאתם לא תשבו עם רפי פרץ, אתה תוקף אותו במילים מאוד קשות, אותו ואת כי זה לא הגיוני שאנחנו נשבת, כי אתה שואל אתה אותי לא שאלה... אבל אתה לא אומר, אני עם הדבר הפונדמנטליסטי הזה, כפי שאני אבל... מציג אותו על הבמה, אני לא אשב 100%. בקואליציה. אז הנה אני אומר לך את הדבר הבא, אין מצב שנשב עם אחד כמו רפי פרץ, נקודה. אוקיי? אני פשוט לא הגבתי, כי חשבתי שזו שאלה טריוויאלית, אבל אתה רוצה, אני אענה לך בצורה ברורה. האיש הזה הוא עם תפיסות חשוכות. גם כשהוא היה רב ראשי, הוא הלך והכפיף את כל מערך הרבנות הצבאית. רב צבאי ראשי. הוא הכפיף את כל מערך הרבנות לרבנות הראשית. תקשיב, הוא לא... אני לא רואה בו שום מודל מהבחינה הזאת. אז הוא היה טייס, בסדר, כפוליטיקאי, לא ראיתי גדולות ונצורות ממנו. זה שר החינוך בוודאי... של הילדים שלנו. ברור. איזה מזל שהילדים שלי כבר לא במערכת החינוך, רק באוניברסיטאות. גם על זה הוא אחראי. אני יודע, אבל ההשפעה שלו קצת פחות. כחול לבן שוברים חזק ימינה. אחרי האיחוד של העבודה גשר מרץ, הם לא חוששים יותר מאובדן מנדטים משמאל, וגם סתיו שפיר לא מתמודדת, והם אומרים, טוב, זאת זירה שכבר לא שווה להשקיע בה, הם שוברים חזק חזק ימינה. מישהו מאמין להם? זה נראה בתחילת חודש מרץ. בינתיים כחול לבן גדלה במספר המצביעים שלה ממערכת בחירות למערכת בחירות. כנראה שיש לסחורה הזאת איזשהו ביקוש בישראל, ביקוש משמעותי, יותר ממיליון מצביעים. האם השבירה הזאת ימינה היא גם איתות עבורכם? מפני שאתם סימנתם שם גבולות גזרה מאוד ברורים, אחרי שבני גנץ הצטלם במהלך המסע ומתן הקואליציוני עם איימן עודה ועם אחמד טיבי, סימנתם שם קו יפה על החול ואמרתם, לא בבית ספרנו, לא איתנו. האם השבירה הזאת שלהם ימינה אומרת שאתה יודע, כחול לבן, אתם, חלק מימינה, בנט ושקד נאמר, אולי גם אחרים, קצת שס, והופ, יש פה קואליציה.
לא צריך הרבה יותר מזה. מגיעים ליותר מ-60. תראה משהו. השבירה שלהם ימינה, כי הם רוצים לקחת מצביעי ליכוד ומצביעי ימינה. הם לא אומרים מצביעי ישראל ביתנו, הם לא רוצים לריב איתנו. אני חושב שזה לא יעבוד להם. אני חושב שיום אחרי הבחירות אנחנו נעשה את הכל כדי להקים קואליציה ציונית. הליכוד הוא לגיטימי בינינו כמפלגה. כחול לבן הם לגיטימיים בינינו כמפלגה. חלקים קטנים מאוד בימינה לגיטימיים בינינו כמפלגה. גשר העבודה? אני לא יודע. לא יודע, לא התעמקנו בזה עד כדי כך. עכשיו, אני מתחמק. תורלי לוי הבקסיס, אתם מכירים מהבית. אנחנו מתחמקים קצת. אבל שס, אני חושב שזה לא יהיה בריא שהם יהיו חלק מזה, ואני אסביר לך למה. תראה, אין חבר כנסת חרדי אחד שירים את ידו כנגד, בעד תחבורה ציבורית בשבת. הם לא יוכלו לעשות את זה. אין חבר כנסת חרדי אחד שיצביע על ביטול חוק המרכולים. אין חבר כנסת חרדי אחד שיצביע בעד תוכנית משה ניסים לגיור. אין חבר כנסת חרדי אחד שיצביע בעד נישואים אזרחיים. ולכן, אתה יודע, אנחנו ולכן, מספיק שנים ולכן, בחום כדי לדעת שאתה יכול לדחות דברים. לא, אתה יכול להגיד לרשות המקומית להתעסק עם המרכולים. אבל שנייה, אז בוא אני אגיד לך מה אפשר לעשות. ולכן, אני חושב שבמערכה הראשונה של הממשלה הבאה, אני לא רואה כיצד החרדים נכנסים פנימה. אני חושב שאחרי שנעביר מספר חוקים בעזרת השם ובעזרת הבוחרים שיתמכו בנו, ולא רק יצטלמו איתנו סלפי וימחאו לנו כפיים, אלא גם יצביעו, ולא יגידו לי תשמור עליו, לא רוצה לשמור עליו, אני שומר עליכם, לא על בני גנץ. והדבר החשוב הוא שאם אנחנו מספיק נתחזק, אז אנחנו נוכל להחזיר את הנורמליות למדינת ישראל. ואחרי חצי שנה, 8 חודשים, ראשי הישיבות יקימו כל צעקה שאין תקציבים וחייבים. כי ניתקת אותם מעטיני התקציבים. תראה, רועי, אין לך מושג כמה תקציבים עוברים למערכת הישיבות, כי פשוט אתה לא יודע. אבל אתה יודע, אחד הדברים שאני לא מאמין לו, אני לא מאמין לקרב הזה בין ישראל ביתנו ובין החרדים. אני זוכר כל כך הרבה שיתופי פעולה בין אריה דרעי לאביגדור ליברמן. אז מה? האחרון, משה ליאון בירושלים, זה רק לפני שנה ושלושה חודשים. תקשיב. נדמה לי שזה קצת משרת את שני הצדדים. זה לא מביא לנו. אתם יוצאים כזוללי חרדים. לא. הם יוצאים כמגני הדת היהודית. כולם מרוויחים באימות הזה. אני חושב שזה לא מביא לנו אפילו כל אחד. אתה יודע למה? כי אנחנו לא נקבל מצביע חרדי אחד, והם לא יקבלו מצביע אחד שלנו. אבל בוא נגיד לך מה זה כנושא. א', אנחנו לא מתביישים שעשינו איתם הסכמים פוליטיים בעבר. יש גם עיריות היום, כמו בירושלים, שיש הסכמים קואליציוניים. אתה מה אתה רוצה? אריה דרעי, אני נגד התפיסה שלו, אני נגד הכפייה הדתית שלו, אבל בוא, הוא לא קאסם סולימני. זה לא המצב, אני לא שונא חרדים. אני לא רוצה שהם יכפו עליי את הדעה שלהם, אבל אני לא שונא אותם. אני לא רוצה להוציא אותם מהמדינה הזאת. אני לא רוצה להרעיב אותם. זה לא המטרה שלי, אבל התפיסה שלי היא תפיסה של ימין חילוני ליברלי, קפיטליסטי. כן, אני לא מתבייש בזה, ואני אגיד לך גם על ה... אנחנו מאמינים, על פי תפיסת זאב ז'בוטינסקי, שאתה צריך לעזור למי שלא יכול לעזור לעצמו. ואם יש סבתא בת 95 ואין לה כסף לקנות תרופות, מה תגיד לה? לך תעבדי כמטפלת בגיל 95? ואם יש ילד בן 7 שהמשפחה שלו לא יכולה לתת לו ארוחה חמה אחת ביום, מה אני אגיד לו? בוא נחזור לשנות ה-50, לך תעבוד כסבל בשוק? אתה אומר, אנחנו ימין קפיטליסטי. אתם אז רגע, אז אני אומר... אתם תתמכו בהגבלת זכות השביתה ב... שירותים חיוניים, חברת חשמל או, ואחרים? אני אסביר רגע רק כדי להשלים את העניין. אנחנו בעד לעזור למי שעוזר לעצמו. עכשיו, בחור צעיר, בריא, בגופו ונפשו, לומד בישיבה, יופי, מותק, לך לעבוד. הילדים שלי, כשהם לומדים באוניברסיטה, תקשיב, אני יכול לשלם להם הכל.
השפה. אני אומר להם, לכו לעבוד. למה אם לא? הם לא התרגלו לעבוד. לשאלה שלי, אלי אבידר? השאלה שלך, אנחנו חושבים שכל הנושא של זכות השביתה צריך להיבדק, לא רק מהבחינה, א', אסור לעצור שום עובד להביע מחאה אם הוא מרגיש שנעשה לו נזק. אבל בו זמנית, אני לא רוצה שיהיו דברים מקוממים. למשל, איגוד עובדי הנמלים, אם הם לא מקבלים סטייק ב-80 שקל במסעדה באשדוד, אז הם לא ייתנו לבנות נמל חדש. אבל על זה בדיוק מדובר. מדובר על הגבלת זכות שביתה. לא. בוועדי עובדים של מונופולים ממשלתיים. מצוין. רשות שדות התעופה, הנמלים, חברת החשמל. האם שם צריך להגביל זכות שביתה? שם צריך להתמודד וצריך למנות שרים שמסוגלים להתמודד עם הוועדים. זאת לא תשובה. זו תשובה מצוינת ואני אגיד לך למה. אם יש לך, אתה ממנה שרים שהם פחדנים, שרוצים להגיע הביתה בשלום שלא יהיה להם בלגן, אז הם ישחטו אותם מיליון שנה. ומה זה ישחטו אותם? ישחטו אותנו. אבל, תקשיב, לא הגיוני שאתה לא תוכל לדבר על הפרטה של חברת חשמל, לא תוכל אפילו להגיד את זה, מפחד שהם ירימו לך את השלטר. עכשיו, אם יש מצב שעובדי חברת החשמל באים ודורסים אותם ביד גסה... זה לא המקרה. זה לא המקרה. ולכן, אני אומר את הדבר הבא. אתה יודע למשל, אתה יודע מה? בוא ניקח אותך, עזוב חברת חשמל. יש דברים שאנשים פה לא יודעים. אתה יודע שיש מלחמה עצומה בין איגודי בתי המרקחת לקופות החולים. למשל, אתה יודע? עכשיו, קופת חולים כללית, יש לה בתי מרקחת, והיא מרימה אמברקס כל שני וחמישי לחברות כמו סופר פארם וכו'. למה? כי איגוד הרוקחים בתוך קופת חולים כללית. הכל כסף. נכון. בדקות שנותרו לנו. אין שום דרך, כשאני סופר קולות בתוך המשכן, שנתניהו מצליח להשיג את החסינות. אין שום דרך מספרית לזה. אתה יודע מה הטעות שלך? שאתה ממשיך לספור. נגמר הסיפור הזה. נגמר הסיפור הזה. הוא עשה הכל כדי להשיג 61. תהיה סמוך ובטוח שהוא לא רוצה את יוזמת השלום הזאת. יוזמת השלום הזאת תביא עליו קיתונות של אש, גם משמאל וגם מימין. הוא לא רוצה את זה. אבל זה הקלף האחרון שלו, שהוא רוצה לקחת את בני גנץ אונגז'ה, ככה מתחת לבית השכי, למשוך אותו, להפוך אותו לסטטיסט בוושינגטון, ולהכין כבר את הדבר שצריך את נתניהו גם בממשלה הבאה, כי הוא ידע לי... מותק, אני אמרתי לך, אם אני תושב האותר... אם אתה יועצו של בני גנץ, מה אתה אומר לו? לנסוע או לא לנסוע? להגיד לנשיא טראמפ, אתה ידיד ישראל הגדול ביותר, כולי הערכה אליך, אני בטוח שחלקים גדולים בתוכנית שלך, ייכנסו לספרי ההיסטוריה של עם ישראל, אבל אם לא אכפת לך לחכות רק עד השני למרץ, ואז אני אשמח להגיע אליך אחרי זה, או כראש ממשלה, או כראש אופוזיציה, או כחלק מממשלת אחדות, אבל תן לנו 5 שבועות, יש לנו זה משהו קטן של דיוני חסינות שצריך לגמור אותם, וגם לנצח בבחירות, תשחרר, אני לא בא. יש עוד דרך... לנתניהו לצאת מזה? לצאת ממה? כי יש לו הרבה דברים שהוא צריך לצאת מהם. תגיד לי ממה. תראה, עם כתבי האישום ראש הממשלה של כולנו יצטרך להתמודד. השאלה היא, אם יש דרך שבה אחרי כל הלהטוטים ואחרי כל הניסיונות, אתה גם מצליח... להמשיך ולכהן כראש ממשלה. אתה גם מצליח לא לגרור את ישראל למערכת בחירות רביעית, שגם אליה תגיע כראש ממשלה, ונזכיר, נתניהו כבר כמעט שנה ראש ממשלה בלי אמון של בוחרים אמיתי. האם יש לו דרך לצאת מזה? או שאולי סיעות הבית צריכות להגיש לו איזשהו סולם כדי לרדת מהעץ הזה בכבוד. אנחנו הגשנו לו 2 סולמות. סולם ראשון, כשהנשיא ריבלין הציע את מתווה הנשיא, שאם אני אגיד את זה בצורה הפשוטה ביותר, הוא הפך את נתניהו לדייר מוגן בבלפור.
שהוא לא יצא משם. הוא יצא לנבצרות, וזה, הוא לא יצא. אנחנו אמרנו שאנחנו מקבלים את מתווה הנשיא. למה? כי אפשר לזוז. לאחר שהוא לא קיבל את זה, גרר אותנו לבחירות, אביגדור ליברמן אמר, נתניהו צריך לקבל חנינה, ובתמורה לחנינה, לא לעמוד למשפט ולעזוב את הפוליטיקה. עכשיו, אני כבר לא סומך על ההיגיון שלו. ההצעה הזאת עוד עומדת? בוודאי. שילך, יקבל חנינה ויעזוב אותנו. אני אסביר לך למה. כי היא נשמעת לי גברת יקרה ואני רוצה לענות לה. אחת התקלות שיש לנו כרגע במדינה, כמה זמן יש לנו? אני לא רוצה למשוך. אחת התקלות שיש לנו במדינה, שיש פה עננה בשמיים של מדינת ישראל, שהעננה הזאת קוראים שחיתות. ואחת התקלות המרכזיות, שאנחנו נמצאים בסיטואציה שאנשים אפילו לא מבינים את הבעיה. כל רב סרן וסגן אלוף בצהל, שצריכים לקבל החלטה על מכרז, מחר בבוקר, חברה שמתמודדת על המכרז, וזה מיליוני שקלים, תבוא תגיד לרב סרן הזה, אנחנו חברים, הנה קח בקבוק קוניאק ב-140 שקל. עכשיו, מה הוא יגיד? לא, אני לא לוקח מתנות. ראש הממשלה לוקח מתנות. רגע, את זה הם למדו מנתניהו או מפאינה קירשנבאום? בוא, לפאינה קירשנבאום תחכה למשפט, גם לנתניהו. תחכה למשפט, ותכבד את זה שהיא מיידית התפטרה, והיא לא בלבלה את המוח ולא אמרה תפרו לי ולא תפרו לי, והיא מתמודדת, ולפחות את זה תכבד, כי מישהו אחר פה גורר אותנו כבר לשלוש מערכות בחירות. עכשיו, הסיפור המרכזי... תסביר לי רגע את מתווה החסינות הזה, שוב, איך הוא עובד אופרטיבית? נתניהו צריך ללכת קודם כל למיקי, לא למיקי, סליחה, מיקי זה האבא, זיכרונו לברכה, של מנדלבליט. לאביחי מנדלבליט. ולמצוא את הדרך איתו כיצד הוא יוצא מכל הסיפור הזה ופורש מהפוליטיקה הישראלית. עכשיו, אם הוא לא יעשה את זה, שיתמודד בבית משפט, שיתמודד בבחירות, ואתה יודע, אנחנו כל כך פרגנו, מיהרנו לפרגן ליולי אדלשטיין, כל הכבוד ליולי, עמד חזק, ממלכתי, החליט לכנס את הישיבה, אני אומר, מיהרנו קצת לפרגן לו. בואו נחכה, נראה שהישיבה מתקיימת ביום שלישי. מתי תוסר החסינות, בהערכה שלך? כי יש שם רצף של נדמה לי שישה דיונים כאלה די מהירים. אם כחול לבן יהיו רציניים ולא יישברו בדרך ולא יוכלו... יש... אתה יודע, אחד הדברים הבעייתים, אני מדבר ערבית הרבה יותר טובה מעברית. אז יש משפטים בערבית שמדהימים, אי אפשר לתרגם את זה לערבית. אם לא יאכלו להם את הראש בחמאה בערבית, מישהו פה מבין ערבית? יאכלו ראסהם בחלאווה. כלומר, עובדים עליהם, אם לא יעבדו עליהם ויגידו להם, בוא נמתין, בוא זה. אם הם יעמדו חזקים, אז אני חושב שתוך כמה שבועות הדיון הזה יגיע לידי מיצוי ואנחנו נעשה את מה שביבי ביקש. הוא ביקש את הדיון הזה. אנחנו עושים את משהו. מכבדים אותו, ראש הממשלה שלנו. תקשיב. ישראל ראש הממשלה ביקש. מחסלת פוליטית את בנימין נתניהו. א', הוא ניסה לחסל אותנו פעמיים. אז אתם מחזירים. ואנחנו, כמו, אתם מכיר את הסרטים של ונדם, יש את הסרט הזה שבאים להרביץ לו, ואז הוא עומד ואומר בוא, בוא, בוא. אז הוא ניסה לחסל אותנו פעמיים. ואנחנו אומרים לו בהצלחה. ו... אנחנו מצליחים להתמודד איתו, אבל זה לא אישי. אנחנו לא נעלבים, אתה יודע למה? כי נעלבים... או, זה כבר לגמרי אישי. אני אגיד לך משהו. כשאתה אומר, הוא ניסה לחסל אותנו, זה כבר לגמרי אישי. בוא אני אגיד לך ממי אני נעלב. אני נעלב מאשתי, מהילדים, מכאלה שאני, אתה יודע, ממי נעלבים? נעלבים מי שאוהבים. מה יש לי להעלב עם מי שלא אוהב אותי? מה זה מעניין אותי אם הוא נעלב ממני, לא נעלב, מעליב אותי, לא נעליב אותי? אמרת לפני 5 דקות על זה שהישראלים אולי לא מבינים פה את היקף השחיתות. ראש הממשלה שלנו הוא מושחת? יש כתבי אישום חמורים מאוד, ובגלל חומרת כתבי האישום האלה, צריך לברר את זה בבית המשפט, לא להתחבא אחרי חסינות, לא לספר סיפור שתפרו תיק, למה אני אסביר לך מה זה תפרו תיק. תפרו תיק כאשר אומרים
הוא לא דיבר בכלל עם נוני מוזס, אבל יש הקלטה. תפרו אותי כאשר אומרים, הוא בכלל לא קיבל מתנות ממילצ'ן. רגע, לא. מעל הפודיום הוא אמר, קיבלתי את המתנות. מעל במת הכנסת. אבל הוא אמר, תפרו לי תיק. הוא אמר, זה מחברים. לא, דווקא נגיד פרשת אלף, שהיא פרשת השמפניות והסיגרים ומילצ'ן, שם אומר ראש הממשלה, אני מודה בעובדות, הפרשנות שלי היא אחרת. האם ראש הממשלה הוא אדם מושחת? וסביבתו. אני חושב שיש כתבי אישום חמורים מאוד, עומדת לו חזקת החפות, וצריך לברר את זה בבית משפט. אבל ככה בשביל הסיום, בשביל שנסיים באיזה חיוך? עוד לא סיימנו. עוד לא סיימנו? יש לי עוד שאלה אחת. מה, אנחנו פה כבר... אתה על הזמן של סגלוביץ'. יכולתי להגיד לך שאתה על הזמן של גרמן, אבל... שמעת אותו לועג השבוע לבני גנץ על הגמגום? זה אנחנו חולי פוליטיקלי קורקט ולא מבינים שמה לעשות, יכול להיות שבני גנץ מגמגם כי אין לו כל כך מה להגיד, או שבאמת היה פה פאול רציני בלעג לבעלי מוגבלויות. מה היה פה? זה ייקח יותר מדקה, אבל אני חושב שחשוב שהציבור יבין את זה. נתניהו פועל פוליטית כבר הרבה מאוד שנים בסגנון שקוראים לו סגנון רפובליקני אמריקאי, שזה לא פוליטיקלי קורקט, לך על הראש של היריב שלך, ספר עליו סיפורים, תגיד עליו חצאי אמת, תקוף אותו בלי רחמים ותן לו להיות ממלכתי. גם בארצות הברית זה קורה עכשיו. טראמפ תוקף את כל המועמדים הדמוקרטיים, הוא ממציא להם שמות. הוא אומר לג'ו ביידן, הוא קורא לו סליפי ג'ו. למה? כי הוא מבוגר, יענו עייף. לברני סנדרס הוא קורא לו קרייזי ברני. למה? כי הוא כזה קצת מדרוב. יש אחת אליזבט שפעם סיפרה שיש לה מוצא אינדיאני, אז הוא קורא לה אליזבט פוקהנטס. אליזבט וורן, הסנאטורית. נכון, אז הוא קורא לה אליזבט פוקהנטס. למה? כי אמרה שיש לה עבר זה. עכשיו, זה הסגנון, ולעומת זאת, הדמוקרטים בארצות הברית לא מחזרים לטראמפ. הם ממלכתיים. עכשיו, בני הוא ממלכתי. ונתניהו מנצל את זה. הוא יגיד לו שהוא לא יציב בנפשו. הוא יספר עליו שיש דברים חמורים בטלפון שלו. הוא יגיד שהוא מגמגם. הייתה שם איזו הטרדה מינית פעם, איזו שטות כזו. הוא ידליק כל מדורה אפשרית, כי השיטה שלו זה לך על הראש של היריב. וכשגנץ לא מגיב? הוא מפסיד. שדר חולשה. הוא מפסיד. כי אתה יודע מה אתה עושה לבריון שנותן לך אגרוף? אתה נותן לו אגרוף לתוך הפרצוף בחזרה. אותי לימדו, וכאשר כל הזמן אומרים לי, אתה נורא אגרסיבי, אז אני אומר, כן, לא באתי לפוליטיקה להיות נחמד, ולא באתי שאוהבו אותי, את האהבה ואת הכבוד אני מקבל מאשתי והילדים. ואותי לימדו, אני גדלתי בבת ים. ואני תמיד אספר את הסיפור, זה סיפור קשה, אני מתנצל למי שיש נפש חלשה. כשהייתי צעיר, אתה הולך על חוף הים בבת ים, ואתה רואה קבוצה של בריונים, או שבמושגים שלנו אז היה ארסי מתקרבת אליך. ואתה מסתכל עליהם, ואתה רואה שאתה הולך לקבל מכות. מה שתעשה, הם ירביצו לך. עכשיו, אתה יכול לברוח, אבל אז כל פעם שאתה תראה אותם, הם ירביצו לך. השיטה היחידה שיש לך, זה לברר מי המנהיג שלהם, להתקרב אליו, ולתת לו אגרוף לתוך הפרצוף. אתה תקבל בקות. אבל בפעם הבאה, הם יכבדו אותך. כשאנחנו ממלכתי... ולבני גנץ אין את זה. הוא ממלכתי, הוא משדר חולשה. אתה אומר שאם גבי אשכנזי היה יושב ראש כחול לבן, הוא לא היה נותן שיעשו לו את זה. לא, אני לא חושב. אני חושב שאין הבדל כל כך בין הרביעה, זה... הקוקפיט, הקוקפיט. הקוקפיט, אוקיי. כולם חלשים. לא, לא יודע שכולם חלשים. הם לקחו סגנון כזה, והסגנון מוכיח את עצמו, כי יש הרבה אנשים שמצביעים להם. אתה רואה את הסבתא הזאת בבין תחומי, שבאה אליי עם היד, שמה את היד על הקדמה, תעזור לו, תעזור לו. מה, יאיר לפיד מתאמן בקארט, אגרוף, מה זה שם? תעזור לו, היא אמרה לי. אתה מבין? עכשיו, אתה עזור לו הזאת. היא מצביעה לו, אז כנראה שהוא מבין מה הוא עושה. אבל אתה שואל אותי, אני חושב שהם, אני לא עניין של כן להיות ממלכתי או לא להיות ממלכתי, אבל אנחנו נמצאים בקמפיין פוליטי. ואתה, למשל נתניהו, האשים אותנו שאומר ליברמן הוא חלק מהשמאל. אז אנחנו הראינו לו מה זה אנחנו חלק מהשמאל. אלי אבידר, מי ראש הממשלה בשלישי למרץ?
הכל שאלה, כמה אלה שהצטלמו איתי סלפי יצביעו לנו. כי אם הרבה יצביעו לכם, אז בני גנץ הוא ראש הממשלה. לא, אם הרבה יצביעו לנו, אז תהיה קואליציה רחבה וציונית, וכבר אסור להגיד את המילה הזאת אחדות, ותהיה אבל אחדות. אבל לא בראשות נתניהו. רגע, רגע, לא יודע, תקשיב. ותהיה אחדות, ואחדות יכולה להתמודד עם דבר גדול כזה כמו יוזמת שלום, ועם מצב בגרעין האיראני שתוך שנתיים יש להם פצצה. ועם גירעון של 56 מיליארד שקל. מה, חמקת מהשאלה שלי. חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו, תודה, תודה רבה אדוני.